פרק י"ב. מסע דבר אדוני על ישראל, נאום אדוני נוטה שמים ויוסד ארץ, ויוצר רוח אדם בקרבו. הנה אנוכי שם את ירושלים סף רעל לכל העמים סביב, וגם על יהודה יהיה במצור על ירושלים. והיה ביום ההוא אשים את ירושלים אבן מעמסה לכל העמים, כל עומסיה שרות יסרטו, ונאספו עליה כל גויי הארץ. ביום ההוא נאום אדוני, אכה כל סוס בתימהון ורוכבו בשיגעון, ועל בית יהודה אפקח את עיניי, וכל סוס העמים אכה בעיוורון. ואמרו אלופי יהודה בלבם, אמצה לי יושבי ירושלים, באדוני צבאות אלוהיהם. ביום ההוא אשים את אלופי יהודה ככיור אש בעצים, וכלפיד אש בעמיר, ואכלו על ימין ועל שמאל את כל העמים סביב, וישבה ירושלים עוד תחתיה בירושלים. והושיע אדוני את אוהלי יהודה בראשונה, למען לא תגדל תפארת בית דוד, ותפארת יושב ירושלים על יהודה. ביום ההוא יגן אדוני בעד יושב ירושלים, והיה הנכשל בהם ביום ההוא כדוד, ובית דוד כאלוהים, כמלאך אדוני לפניהם. והיה ביום ההוא אבקש להשמיד את כל הגויים הבאים על ירושלים. ושפכתי על בית דוד ועל יושב ירושלים רוח חן ותחנונים, והביטו אליי את אשר דקרו, וספדו עליו כמספד על היחיד, והמר עליו כהמר על הבכור. ביום ההוא יגדל המספד בירושלים כמספד הדד רימון בבקעת מגידון, וספדה הארץ משפחות משפחות לבד, משפחת בית דוד לבד ונשיהם לבד, משפחת בית נתן לבד ונשיהם לבד, משפחת בית לוי לבד ונשיהם לבד, משפחת השמעי לבד ונשיהם לבד. כל המשפחות הנשארות, משפחות משפחות לבד ונשיהם לבד.